ספר לנו מעט על אירוע מוחי. אוקיי. אירוע מוחי, או בשמו המקוצר CBA, נוצר כמובן כתוצאה מחסינה בהספקת הדם למוח, וכתוצאה מכך בהספקת החמצן, זרימת חמצן למוח. המוח כידוע מקבל את הספקת הדם משלושה מקורות. המקור העיקרי, שני העורקים העיקריים, מדובר כאן בעורקי הקרוטידיים, שהם נמצאים כאן עורקי התרדמה נקראים בעברית, ועורק נוסף נקרא עורק הבזילרי, שהוא מאחורי הראש, שהוא מספק, הם מספקים בעצם חמצן לדם למוח. כאשר בעצם בתהליך התרשתי, או שבעצם גורם לאירוע מוחי, אז בעצם באירוע מוחי ישנם כמה סיבות. סיבה ראשונה זה התסחיף, קריש הדם שבעצם עובר מהקרוטידים, שבעצם בהתפצלויות שלהם נתקע ויוצר חוסר בהספקת חמצן. ברוב המקרים המצב הוא פתאומי, אך ישנם גורמים מקדימים לזה, או גורמים שבעצם מגבירים את הנטייה לתרשת עורקים, כמו ציינתי. אחד מהם זה יתר לחץ דם, או מחלות כגון טרשת עורקים מוגברת כתוצאה מכולסטרול גבוה, או שקיעה מוחשת של כולסטרול בכלי הדם. מצבים קליניים שעשויים להעיד על הופעה לסיכון, ל-CBA, אז הופעת כתמים שחורים בשדה הראייה, אוקיי? נקודות שחורות כאלה, הם בעצם אחד מהסממנים שמעידים בעצם על CBA, או על תסחיפים מיקרוסקופיים קטנים שבעצם חוסמים את הספקת הדם לשדה הראייה למשל, ואז כתוצאה מכך רואים נקודות שחורות. ישנם גם כן מצבים של בעיות בשיווי המשקל, חוסר איזון בשיווי המשקל, כתוצאה מקרישי דם שמגיעים לאזור של גזע המוח, וכתוצאה מכך האיזון של שיווי המשקל נפגע. ישנם גם כן מצבים איסכמיים שיכולים, נובעים כתוצאה מסינדרומים שונים שיכולים לפגוע במערכת העצבים הסימפתטית, וכתוצאה מכך גם כן ליצור הפרעות כאלה ואחרות. הקליניקה הקלאסית לאירוע מוחי היא בעצם שחצי מהגוף בעצם משותק, ואז בעצם יש שיתוק. איך מאבחנים אירוע מוחי? אוקיי. אירוע מוחי או CVA מאבחנים, בעצם יש הבחנה מוקדמת שאפשר לעשות לו. בעצם ישנם גורמי סיכון כגון גנטיקה, תזונה לקויה וכו', שבעצם הם מגבירים את הנטייה בכלל לטרשת עורקים. ישנה בדיקה קלינית חשובה מאוד שנקראת דופלר לעורקי המוח, שבעצם בודקים כמה העורק באזורים של שרשרת קרוטידים חסום, ואז כתוצאה מכך אפשר לנבות בעצם את הנטייה לאירוע מוחי. ישנן בדיקות נוספות, הן קצת יותר חדרניות ופולשניות, כגון צינטור בעצם שעושים לעורקי הקרוטיד לעורקים שהם מובילים דם למוח. הטיפולים הרבה פעמים במצבים כאלה, טיפולים כירורגיים, לא נעימים במרכאות, כי אלה טיפולים שההתאוששות בהם היא מאוד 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 נמוכה, מאוד מאוד איטית. זה פשוט מאוד מקלפים, מנקים את כלי הדם, את העורקים שמגיעים ומספקים דם למוח, מהרבדים התרשתיים האלה. בדומה שעושים לצנתור בעצם בלב, רק פה המצב הוא קצת יותר בעייתי ויותר קשה. טיפול מניעתי באירוע מוחי ב-CVA, אז אחד הטיפולים המניעתיים המקובלים זה נטילת אספירין במינון נמוך, כגון התרופה קרטיה וכו', יש הרבה שמות, בדרך כלל זה מגיע במינון של 75 או 100 מיליגרם, כאשר הרעיון כאן שהאספירין הוא חוסם פרוסטגלנדין E2, שבעצם גורם לקרישיות יתר של הדם, וכך בעצם אנחנו גורמים למניעת קרישיות יתר של הדם, ובעצם נטייה מופחתת לתסחיפים ואירועים נוראים או מוחיים. אז זה אחד מהטיפולים. כאשר ברפואה הטבעית, דרך אגב, חומרים שמונעים קרישיות יתר הם נוגדי חמצון כגון ויטמין E ו-C ואומגה 3, שמצוי באבוקדו, מצוי בדגים, מצוי בכל מיני גורמים כאלה. אותו אומגה 3 או אותו DHA ו-EPA בעצם
גם כן הם מונעים את ההתרמות של כדוריות הדם, של האוטרוציטים בעצם, של תסיות הדם, ומונעים את ההיווצרות של הקריש דם.